סבתא יהודית הייתה רק בת 6 כשנכנסו הגרמנים לאמסטרדם. סבתא יהודית, הוריה ואחותה הגדולה לישה נלקחו לתיאטרון עם כל היהודים, משם למחנה ווסטרבורג ומשם למחנה ברגן בלזן. מדי יום עמדו סבתא יהודית, אחותה והוריה בכפור העז שעות ארוכות בברגן בלזן, ושם נספו סבא וסבתא שלה, הרב שמעון דה פריז. הסבא השני נשלח לאושוויץ, שם נרצח. סבתא מספרת שאבא שלה היה שולח אותה, ילדה בת 6, לעודד אנשים במחנה, ששכבו חלשים במיטותיהם. שם היא רקמה מפית לחלות שבת, המפית שמורה אצלה עד היום. רגע לפני תום המלחמה, הועלו סבתא יהודית, אחותה והוריה, לרכבת במצאו רבים את מותם. לישה וסבתא יהודית הקטנות דילגו מעל גופות והביאו שק תפוחי אדמה אותו חילקו לנוסעים בקרון. תפוחי האדמה האלו הצילו חיים רבים. סבתא שרדה את אימי השואה, התחתנה עם סבא שאול בן כיתתה. הם שבו להולנד, רכשו מקצועות כדי להיות יעילים לאחיהם ועלו למדינת ישראל. לסבא וסבתא נולדו 4 ילדים, 24 נכדים בהם איילת אשתי, ו36 נינים בהם 6 ילדיי. הגרמנים ניסו להשמיד אותם, אבל מסבא וסבתא צמח שבט מפואר, שמונה היום יותר מ-70 נפש. ברגעים אלו סבתא יהודית מדליקה משואה בטקס הממלכתי של מדינת ישראל ביד ושם בירושלים, כאשר בנה נועם שופט בבית המשפט העליון של ישראל עומד לצידה. זוהי זכות גדולה לעמוד כאן היום בדז'י על שוצת, המקום בו נרצחו אחינו כי לא היה להם מגן, ולהיות פה בשם הקרן הקיימת לישראל. אך זו זכות גדולה אף יותר לשוב לישראל, המדינה היחידה בעולם שתמיד תהיה שם בשבילנו. אנחנו חייבים להם, לשורה ארוכה של גיבורי אמת ששילמו מחיר, שרדו ובנו לנו את ביתנו. חובתנו להמשיך את הפלא הזה ולשמור עליו, להגן על ביטחונה של ישראל, אך לא פחות חשוב מכך, לשמור על אחדותנו כאומה ולא לאפשר למחלוקות לקרוע אותנו. העיקר חשוב מהטפל. עם ישראל חי.